עורכי דין רבים רוצים להגביר את קצב גיוס הלקוחות למשרד ומשקיעים בשיווק שלהם בשביל שזה יקרה. זה לא משנה אם תחום ההתמחות שלכם הוא פלילי או נזיקין, משפחה או תעבורה, עבודה, מקרקעין או חדלות פירעון. קידום אורגני בגוגל היא שיטת השיווק המצליחה והמשתלמת ביותר בתחומכם. אז למה לקדם בלאוס מדיה זה ללכת על בטוח? ב-14 שנים האחרונות קידמנו בהצלחה למעלה מ-150 משרדי עורכי דין מכל סוגי ההתמחויות. בבעלותנו פורטלים יהודיים בתחום המשפטים, דבר שאפשר לנו להגיע לעמוד הראשון בגוגל באלפי ביטויים ובזמנים מקוצרים. אנחנו מנוסים בכתיבת מאמרים לעולם המשפטים ומחזיקים מחלקת תוכן מקצועית בדיוק בשביל זה. אנחנו סוכנות מוסמכת מטעם גוגל, לכן אתם יכולים להיות בטוחים שתיאום הציפיות בינינו יהיה מדויק. השירות שלנו הוא צמוד, שקוף ובעיקר מקיף. כזה שלא דורש יותר מדי התעסקות מהצד שלכם, ולוקח אחריות על כל תהליך ניהול הקידום. וחשוב מהכל, אנחנו מייצרים תוצאות והצלחות, ועל כך יעידו המלצות והצלחות רבות שנהיה גאים להציג. קידום אורגני בגוגל מצליח לייצר עבודה איכותית בעלות משתלמת ונוחה. השאירו לנו פרטים או שפשוט יתקשרו כוכבית 2090.